אנשי אהרון, אגדה שהייתה באמת. ובכן, סיפורנו מתחיל בבית גדול, בפינת רחוב מה זה ורחוב למה. הלא הוא ביתו של פוגי. ובתוך הבית ישנו ארון, ובתוך הארון יושבת חבורת אנשים שמחכה שם כבר הרבה זמן. שלמה הרגיש את עצמו מאוד לא נוח בין כל הבגדים, ולידו ישבו ויטורי פרסטו, אייצ'י פאפה ולוגי גרסקו, והעבירו את הזמן בכדי לפנות מקום לעוד זמן. יום אחד קמו כולם ויצאו מהארון, ובעודם עומדים מחוץ לארון, נזכר שלמה ובקולו הווקאלי הכריז. אבל פוגי ביקש מאיתנו לחכות לו בארון. הוא אמר, ולפני שיכולת להגיד יעקב אבולעפיה, נכנס פוגי ובידו מצרכים מהמכולת ועמד נדהם. אמרתי לכם לחכות לי בארון! הוא אמר, ולכולם היה מבט של אשמה בעיניים, כי כולם הרגישו אשמים. ומכיוון שלא בוכים על חלב שנשפך, ויטורי פרסטו מיד שפך חלב על הרצפה כדי שאף אחד לא יבכה. פוגי ראה את החלב על הרצפה, כעס ואמר, לא רק שאתם לא מחכים לי בארון, אתם גם שופכים חלב על הרצפה? בשלב זה הבינו כולם לאיזה ברוך הם נכנסו. לוגי גרסקו מיד התחבא מתחת לספה והתחיל לעשות קולות של שטיח. ויטורי פרסטו בכה על החלב שנשפך, והאייצ'י פאפה לא יכול היה לעמוד בפני המצב הלא נעים, אז הוא התיישב. לוגי גרסקו, אייצ'י פאפה, ויטורי פרסטו ושלמה הצטערו מאוד מאוד על המעשה שקרה והתחרטו שלא חיכו בארון. מוסר השכל: יותר טוב לגור עם 4 אנשים בתוך ארון מאשר לשלם 550 לירות לחודש על דירה של חדר וחצי.